אנו שמחים שבחרתם להגיע למבט. לפניכם כל מה שצריך לדעת לפני שמגיעים למפגש הראשון במרפאה. למפגש הראשון תתבקשו להביא תעודה מזהה, טופס 17, תוצאות בדיקות דם עדכניות כפי שמפורט באתר, ומכתב ממטפל בתחום בריאות הנפש. כמו כן, ניתן להיכנס לפגישה עם הרופאה עם מלווה. לא חייבים להיכנס לבד. קומה 13, אנדוקרינולוגיה, סוכרת, מטאבוליזם ולחץ דם. שלום, ברוכים הבאים למבט, המרכז לבריאות טרנסג'נדרים. היי, יש לי תור היום למרפאה. מעולה. אני מירב המזכירה של המרפאה. לשון הפנייה שלי הוא את. איך לפנות? אפשר לפנות אליי במעורבת. טוב שבאת. יש לך טופס 17? כן, הנה. הנה מספר התור שלך. אז ברוכה הבאה. הבנתי שזו הפעם הראשונה שלך פה. אני אספר מה עושים בפגישה הראשונה. אנחנו נתחיל בלשאול כמה פרטים אישיים. רקע רפואי. הרגלים ואורח חיים. לאחר שנעבור על פרטים אישיים, נדבר על השאיפות והרצונות ביחס לתהליך ההתאמה המגדרית. אילו שינויים מבוקשים, והאם יש מחשבות על עוד הליכים רפואיים בעתיד. מרגיע אותי שאפשר לדבר על הרצונות והצרכים שלי עם הרופאה. תודה. מה עכשיו? לאחר הבדיקה, נתאים את הטיפול שהכי נכון ביחס לנתונים השונים ולתוצאות הרצויות. אסביר על תופעות לוואי ויתרונות וחסרונות של כל טיפול. מצוין. מה ההנחיות? אני אסביר את כל ההנחיות וגם אתן מכתב סיכום שבו כתוב בדיוק מה צריך לקחת, כמה ומתי. במידה והכל תקין, תקבלי הנחיות ומרשם ראשון. חשוב לדעת, אם מעוניינים בטיפול לשימור פוריות, המרשם יינתן לאחריו. שלום, אני אחרי פגישה עם הרופאה. מה צריך לתאם עכשיו? אצלי ניתן לתאם את שאר המענים הדרושים לטיפול. ייעוץ תזונתי, ייעוץ לשימור פריון, הדרכה להזרקה עצמית, ליווי נפשי, ניתוחים פלסטיים, הנגשת זכויות סוציאליות. אנחנו במבט רוצים ללוות אתכם בדרך שלכם, באופן שיהיה הכי נכון לכם. לפרטים נוספים לחצו על הקישור ונתראה.